3 3 בנצח. יהיה 0 0 בסוף. אם יהיה גול אחד פה יהיה 3 גול. גול אחד. בינתיים על קסלסי, עם ידו על העליונה. Oh, my God.
עכשיו? כן. זה 10 דקות כבר. שומר שבת, עשה מטה. אה, בגלל שבת. להשיג את השוויון כאשר אנחנו בדיוק שתי דקות לסיום המשחק. אני בא לתור החמה, לגיחה אחת של גיל דוד, ויהיה לנו כאן כדור קרן בזכותה של אחות. בטח, המשחק לא מפסיק. Yeah.
Vamos lutar com o Zabata.